shouldn't be. אני חושב שהפכת נוגעת למפלגה הליברטריאנית בארצות הברית. כולנו מכירים את מה שענן אמרה, כך שאין להם בסיס פילוסופי של סוציאליסט מרקסיסטי על ליברטריאן. ובכל זאת, היא גם תמכה בריאליזם. וכיום, הבחירה שלך בין ימין לשמאל בארצות הברית היא בין המפלגה הנאו-קונסרבטיבית, הניאו-קונים, הדתיים, הקיצוניים לבוש, ובין הצד השני שזה הילרי קלינטון ואל גור, ולכן נוכל לצורך... סוציאליסט, כן. ובעצם המפלגה ליברטריאנית תומכת ב-99% מהדברים שנכון להם מאוד בשבילם. הנושא שהבסיס הפילוסופי שאין להם זה נכון. אני אתן תשובה קצרה, כי אני לא בטוח שכולם מתעניינים בהכרח למה איין ראנד אמרה לא להצביע בשביל המפלגה הליברטריאנית, כי אם אתה מסתכל על זה, הליברטריאנים נראים כמו אובייקטיביסטים, או עומדים ביחד עם אובייקטיביסטים. המפלגה הליברטריאנית בארצות הברית זו מפלגה שבעד חופש כלכלי, אבל אין לה, היא מתחילה עם מושג של חופש, וזה כל מה שחשוב להם. יש ליברטריאנים קומוניסטים, יש ליברטריאנים, כל מיני ליברטריאנים משונים ומגוונים. הבעיה שאין להם בסיס רעיוני היא בעיה מאוד גדולה, היא לא בעיה קטנה. והבעיה שאין להם בסיס רעיוני גורם להם לדעות לא נכונות בהרבה תחומים. ככה שהיום הדמיון בין איין ראנד למפלגה הליברטריאנית הוא לא 99%, אפילו לא בעניינים של פוליסה. ואני אתן לך דוגמה אחת, אבל אפשר לדבר על זה. מדיניות חוץ, שדיברנו פה, הליברטריאנים, ואם אתה המועמד, יש מועמד רפובליקאי אחד עכשיו, שהוא רון פול, שהוא בעצם ליברטריאן, הוא רץ לנשיאות בתור ליברטריאן בעבר, ועכשיו הוא רץ בתור רפובליקאי. מה הדעה שלו לגבי 9/11, לגבי ספטמבר 11? זה אשמת אמריקה. זה הכל אשמתנו. אנחנו הבאנו את זה מעצמנו. אם היינו מביאים את כל החיילים מהמזרח התיכון הביתה, לא היו עושים לנו שום דבר. כל עם שיעשה מה שהוא רוצה, מי אכפת לו, צריך לסגת, זאת הגישה שלי. זה הבדל גדול לגבי מה שאני אמרתי. אני לא הייתי תומך במישהו פוליטית שמחזיק בעמדה של 9/11 היה באשמת אמריקה. וזה מוצדק לכם. ושאמריקה לא צריכה לעשות שום דבר. אז זה הבעיה שאין לך עמדות פילוסופיות. אז אתה מתבלבל. בעצם יש פה עניין של מאזן, אולי בין חיים לחבות, כמו שאמר בנג'מין פרנקלין, אני מעדיף לחיות על רגליים, אני מעדיף למות על רגליים מאשר לחיות על ברכיים. ובעצם במצב של שלום יחסי, באמת אין שום סיבה לגיוס החובה, ואני באמת מאוד מתקדש אליו, אבל מה קורה שיש מלחמה ברמה שאתה מתאר בין העולם המערבי לבין הטוטליטריאניזם האסלאמי, מלחמה שאולי תגיע למצב של מלחמה ממש פיזית, האם אז יהיה וכן יש גיוס חובה? תראה, גיוס חובה באמריקה. שני דברים. אני לא חושב שהמלחמה שאני אדבר עליה תצטרך מיליונים של חיילים כמו מלחמת העולם השנייה. אני לא חושב שזו מלחמה מורכבת במיוחד. אני לא חושב שזו מלחמה ארוכה במיוחד. זה יותר עניין של וויל מעניין של כמויות של אנשים או חיילים או כלי נשק. היסטוריון צבאי מאוד מפורסם, ויקטור דייוויס הנסון בארצות הברית, אמר שכולם אמרו, צריך יותר חיילים בעיראק, הבעיה שאין מספיק חיילים. הוא אמר שגנרל כמו פטון או שרמן היו יכולים להחזיק את עיראק עם 10% מהחיילים שיש שם עכשיו, אם הם היו נותנים להם לעשות מה שצריך לעשות בשביל להחזיק את עיראק. אז זה לא עניין של מספרים. אבל בואו נגיד משהו על גיוס חובה, כולל גיוס חובה בישראל. אני נגד גיוס חובה בכל סיטואציה, בכל מצב. אם אנשים לא מוכנים להתנדב ולהתגייס בשביל להגן על עצמם, לא מגיע להם. זאת אומרת, אם ישראל לא מסוגלת לספק, ביקרתי ישראל כי זו דוגמה ברורה, לא מסוגלת לייצר מתנדבים שהגנו עליה, she doesn't deserve to exist. אם אנשים לא מוכנים להשתלחם בשביל להגן על החופש שלהם, לא מגיע להם להיות חופשי. אבל אין שום סיבה שהממשלה תכפה על אנשים לעשות דברים שהם לא רוצים לעשות, שהם לא לסכן את חייהם בשביל דברים שהם לא רוצים לסכן את חייהם בשבילם. אז אני נגד גיוס חובה בהחלט בארצות הברית, אבל אפילו במצב אקזיסטנציאליסטי חמור כמו בישראל. When the world fights, What's that? The world to fight. The world to fight. Then they depend on the changing the ethics of war. It's
It's a different ball game Yes. to the fight we had. So the question is, the will to fight won't depend on changing the ethics of war. And the answer is absolutely yes. But to change the ethics of war, in my view, you have to change ethics qua ethics. That is, more fundamental. Ethics of war is just a consequence of ethics. So people who do ethics of war at West Point, at their military academies, learn ethics first in their philosophy program. In my view, what we need is to challenge the ethics of altruism, whether it's in a religious form or whether it's in a secular form. And what you need to adopt is a new form of ethics. Eichmann called it rational egoism, and then apply that ethic to war. Today, the application of altruism to war is called just war theory. Just war theory has its origins with Augustine, who was in a position to justify how a Christian who believes in turning the other cheek and loving thy enemy like one's friend could go to war. And he has this very convoluted justification for how you can go to war, but basically you go to war to benefit your enemy. That's the only time you go to war. So humanitarian wars, and wars where you bring the enemy freedom. In his day it wasn't freedom, it was Christianity. So it was okay for the Romans, this is a time where the Romans become Christian, it was okay for the Romans to go to war if their purpose was to bring enlightenment, i.e. Christianity, to the pagans. But it was wrong to go to war just for purely self-defense reasons, just to defend your own life. Because again, Christianity says to turn the other cheek. So I like to say it's okay to go to war if somebody slaps your neighbor's cheek, but not if they slap your own cheek. So it's just what theory, and then just what theory evolves. Thomas Aquinas really has his bits, and then it becomes secularized by thinkers in the 18th century. And today it's dominant. It dominates all the military schools. It's dominant everywhere. And it wasn't dominant 50, 60, 70, 80 years ago. It wasn't.